בוקר טוב למי שכאן, לכל המצטרפים. יום שני בשבוע, ואנחנו בשיעור עיצוב לבוקר. מוזמנים להצטרף אליי, מי שיש לו בבית גומיה עם ידיות שיקח, ואם לא, אז גומיית טראבנד כתחליף. אנחנו נתחיל עוד כמה דקות. היום אני נועלת נעליים, אתם לא חייבים, אתם בבית, אבל זה יותר כשעובדים עם גומיה עם ידיות, זה יותר נוח לכפות הרגליים, אז לפי בחירתכם. יופי, אז אנחנו מתחילים. אני רואה שאתם כבר נכנסים, ואנחנו מתחילים בפיסוק רחב, נתחיל עם מתיחות. בואו ניקח אוויר, ונתחיל להימתח מצד לצד, להאיר את הגוף. אני מניחה שרובכם לא עשו משהו עד כה, ולכן לאט לאט קחו את זה באיטיות מול הגוף את מה שהוא צריך. בואו נשאר ימינה, נכניס אוויר לגוף, נתחיל לאט לאט להפנות את תשומת הלב לגוף שלנו, לנסות להתנתק קצת ממה שקורה בחוץ, נשאר ונמתח. נחזור למרכז, כפות רגליים מגבילות, כתף פנימה לסירוגין, פעם ימין ופעם שמאל. אנחנו רוצים לעשות את זה מספיק לאט כדי לחמם ולפתוח את השרירים של הגב. כוונו את הכתף פנימה אל המרכז, ובפעם הבאה בגב עגול אנחנו עולים מעלה. שוב, שאיפה שמאלה, תנו את הזמן לגוף להימתח. עוד פעם, ימינה ושמאלה, בפעם הבאה אנחנו נשארים לשמאל, מניחים את היד ומעגל גדול. אנחנו רוצים לפתוח את הצדדים של הגוף. עוד אחד להישאר, לפתוח ולמתוח ולהזרים את הנשימה לצלעות הצידיות. בואו אל המרכז, נניח את הידיים על ירכיים, ניקח גב עגול וגב ארוך, ישבן דוקר אחורה, קודקוד קדימה, מהאף בטן לצלעות האחוריות, גב עגול גב ארוך. בואו נעשה עוד שניים כאלה, גב עגול ונשאר בגב ארוך, נניח יד נגדית לרגל, גם מיישר את רגל שמאל, נפתח לרוטציה, אפשר להניח את היד על הגב, לא ממש חייבים, איך שזה מתאים לכם. לפתוח את בית החזה, כמה נשימות, תמיד תנצלו את המתיחות שלנו, של ראשית השיעור, גם להרוויח עוד כמה נשימות עמוקות, עוד כמה נשימות שמכניסות חמצן נקי לגוף.
אנחנו חוזרים למרכז ובגב עגול עולים ועוברים מצד לצד, לאט לאט. אנחנו מנתקים את הכפות רגליים, האגן עובר מרגל לרגל, רוצים למתוח את החלקים הפנימיים, מקרבים של הרגליים, ברגליים, עוד פעמיים, לאט לאט אנחנו מרגישים את הרגליים מתחממות, ובואו נעצור, נסתובב לימין, אנחנו עומדים בעמידת צייה, רגל מתכופפת, ועקב אצבעות, עקב אצבעות, שמרו על 90 מעלות ברגל הקדמית, ותנסו להרגיש את המתח בשרירים האחוריים, בעקב, סולאוס, להאריך למטה, עוד פעמיים, להאריך למטה, פעם אחרונה, ובפעם הבאה יישארו עם העקב באוויר, כופפו את הרגל לאחור, והאחורית, ולפתוח את כופף הירך. כלומר, המשקל מעט הלך אחורה, עד לרגע הזה שאתם מרגישים את הפתיחה של כופף הירך. איך תאתגרו את המקום הזה יותר? אם תקבצו יותר את הישבן. יופי. ברגע שאתם מרגישים את הפתיחה הזו, זה מאוד חשוב לאיזון בין שרירי בטן לגב תחתון, זה תומך בגב תחתון. יופי. אז בואו ניקח צד שני, נסתובב שמאלה, רגל קדמית ב-90 מעלות, ואנחנו רק 90 מעלות ביחס של הברך, כאילו היא לא עוברת את הקו של האצבעות, בסדר? זה הרעיון, כדי לשמור תמיד על הבריאות של הברך. יופי. אז כשהרגל יורדת אחורה, תשתדלו שהיא תהיה כמה שיותר מקבילה, ואז אתם מרגישים את העקב שלכם, את האזור של השוק למטה, כן? לחפש את המתח הזה שם למטה, אם לא, סימן שהרגל שלכם קצת ברחה החוצה, כן? שהיא קצת בורחת, אז לסדר את העקב יותר בהגבלה, הוא מגביל יותר. כעת נרים את העקב וניקח את המשקל אחורה, נפתח את כופף הירך, בעזרת הישבן אנחנו עושים את זה, בעיקר כמה נשימות, ולאט לאט נשחרר. יופי, סיימנו להשתחרר, להימתח, חימום, אנחנו יכולים להתחיל, ואנחנו לוקחים את הגומייה ושמים אותה מתחת לכף הרגל הימנית, הידיים, בייספס קרל, שמרו את המרפקים שלכם, דוקרים כלפי מטה, את השכמות מיוצבות, וכעת מה שחשוב לנו בעבודה עם הגומייה, הוא בעצם לשמור על המתח, על המתיחות הקבועה בגומייה. כלומר, אני מותחת, וכשאני משחררת, אני לא עוזבת את הגומייה, כן? אין דבר כזה לעזוב, אני תמיד אשמור על סוג של מתח בגומייה. יופי. ומ-90 מעלות מעלה. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, מצוין. נשאר ב-90 מעלות ונתחיל לעבוד, לשלב בין את הרגליים עם הידיים. אז כשאתם הולכים ללאנץ' אחורה, תקפידו לשמור על המרובעות של הגב, 4 נקודות של הגב, 2 עצמות אגן, 2 כתפיים, ולהתאים את הרגל האחורית
הרוחב הזה של הגוף שלנו. יופי. בואו נוסיף עם הלאנץ' גם בייספס קרל. 3. כן, תמיד לשמור על מתח. 4. 5. 6, עוד 2. 7, יופי. נשאר בלאנץ'. לאנץ'. 1. מטה. יופי. 4. דגש על הרגל האחורית. הכפיפה היא של הרגל האחורית. אחרת אנחנו עוברים את קו ה-90 מעלות ומעמיסים יתר על הברך הקדמי. 6, עוד 2. 7, אנחנו נשארים למטה בקיבוץ. 8. 7 קטן. 6. 5. 4. 3. 2. 1. להתקרב פנימה. 8. 7. 6. ידיים פתוחות החוצה. 4. 3. 2. עכשיו יפקו את הידיים. ומתיחה קבועה. כן, קצת מעלים את הדופק. 7, 8, עוד 8, סך הכל 30, 24. 4, 5, 6, 7, 8, ולאט מעלה. חוצה, עלינו. חוצה, עלינו. חוצה, עלינו. חוצה, אפשר להוסיף ידיים. שיווי המשקל שלכם, כשאתם פותחים הצידה, שווה על שתי הרגליים. שווה בשתי הרגליים. לנסות שגם הרגל שאתם דורכים עליה, וגם הזו שנותרת כציר, נשארות במקום, להישאר. מעלה מעלה טוסיק, סקווט. סקווט. סקווט כל פעם ישבן. 6. 7, להישאר למטה, 8 ניון. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, מכאן. עכשיו אין צורך להרים גבוה את הרגל, כמובן. הידיים רק כל עוד יש לכם מתח בגומייה, והרצפה, אנחנו עודפים כף הרגל מהרצפה. ומרגישים את המרחיקים, מרחיקים של רגל ימין, עוד פעמיים, שמאל, סליחה. אחרון, ולשחרר. יופי, מצוין. נשחיל צד שני. אז, מההתחלה, אנחנו לא צריכים להתחיל פה את הבייספ, ישר נשלב את הרגל לאחור. עם הבייספס. רק מזכירה לכם, לשמור על המרובעות בגב, לשמור על המתיחות בגומייה, יופי,
עוד אחד, להישאר, האוויר, למטה. שימו לב שהברך האחורי מכווננת כלפי מטה. 5, 6, יופי. 7, אנחנו נשארים למטה לניות. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, חמש, 6, 7, 8, להפוך, 2, 3, 4, 5, 7, עוד 8, יופי, 2, 3, 4, נהדר, 6, 7, נהדר, והצידה. קודם תתחילו רק ירידה, למצוא את המקום הזה ששיווי המשקל מתארגן היטב על שתי הרגליים. אנחנו מרגישים גם את הרגל העובדת וגם את התומכת. ואז נוסיף ידיים באלכסונים מטה. יופי, מצוין. לנשוף. נהדר. פעמיים. אנחנו נשארים פתוח וישבן. יופי, 3, 4, 5, תמיד לסיים בישבן, 6, נהדר, 7, עוד אחד, 8, למטה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, מכאן, חזק את הרצפה, אבל לא חזק יתר, אלא לעלות על רגל העמידה. 7, 8, 9, 1, יופי. 3, עוד 4, 6, 7 אחרון, 8, מעולה. להוציא לאט לאט ולסובב. פיסוק רחב, X ברגליים. ידיים, רגליים, שומרות, סקווט, מקביל. טוסיק, מקובץ. בום. כשאתם מרימים את המרפקים, תרימו אותם כל עוד הכתפיים רחוקות מהאוזניים. יופי. דאבל ידיים. דאבל רגליים. דאבל. תמיד לסיים עם הישבן. באישור. חת, ישבן. הופ, כתפיים רחוקות מהאוזניים. 1, 2, וישבן, וישבן, פעמיים.
אחרון, אפ, יופי. ניות קטנות למעלה, ידיים, רק 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מעולה. להחזיק ורגליים. אנחנו מתחילים עם ימין, צידה, צידה, צידה. עכשיו, מה שאנחנו מנסים לעשות זה למתוח את הגומייה יותר. עכשיו, אין צורך למתוח אותה הרבה. קחו אותה קדימה וחזרה, קדימה וחזרה. הקדימה שלכם, בואו נגיד שעכשיו יש לנו שעון, כן? אז כשאתם עובדים עם הרגל, אתם צריכים לקחת אותה פחות או יותר לשעה אחת שלכם. אחת שלכם, כן? קטן. ולהחזיר אותה 3. בין 1 ל-2. אופ. אופ. יופי. אופ. כך שתרגישו את העבודה של המרחיקים שלכם. בדיוק. עכשיו נשאר בין 1 ל-2 ונקודה. נקודה. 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 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. נהדר. רגל שנייה. וקודם כל, רק הצידה. הצידה, כעת אתם עובדים לשעה 9. 9. תרגישו כמה הגומייה לא צריכה להימתח הרבה כדי שזה יהיה רלוונטי לעבודה של המרחיק. אז רק לדאוג לטווח התנועה הזה שאתם מרגישים את השריר עובד. אין צורך לעשות הכי חזק או למצות את כל הכוח מיד, מכיוון שהתרגיל הוא ארוך. אופ, אופ, הו. יופי. כן. אז ל-11, 10. וחזרה ל-9. 11, 10. חזרה ל-9. מוכנים? נשארים 11. נקודה. טק, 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 טק. 10, 9, 8, 7, 6. זה עובד, 4, 3, 2, 1. נהדר. הצידה. 1, חזרה. 1. תנסו לשמור על רווח קבוע בין הרגליים. חזרה. ו1, קטנצ'יק. 1, קטנצ'יק. קטנצ'יק. עוד הפעם. פעם ימין. 2. אין צורך לסגור את הרגל. צריך שכל הזמן תשמרו על המתיחות. 1, 2. נהדר. 3. עוד 1. פיסוק רחב. נשאר סקווטים עם ניות. ישבן אחורה. כל קיבוץ זה גם עובד לנו נהדר על הישבן, כיוון שיש לנו את ההתנגדות של הגומייה. עוד 4. יופי. עוד 3. עוד 2. נפלא. אחרון. יופי. אנחנו נשארים 8 ניות למטה. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ו1. נהדר. בואו נשתחרר ונדרוך את הגומייה
כך. או פשוט לדרוך על ההתחלה שלה, למי שיש גומיה עם ידיות, שישחיל את הרגל בתוך ידית אחת. ואנחנו מתחילים בימין, biceps curl. biceps curl. נכון, אז טווח התנועה הוא מאוד קטן, עכשיו נשאר בבייספס ורק נעבוד קצת על המייצבים של הכתף. כדי לעבוד על המייצבים של הכתף אני אתקרב כדי שתראו מה אני רוצה שתעשו. שימו לב שהמרפק צריך לשמור כאילו אתם מושכים אותו לכיוון הצלעות, כן? פנימה. ולא לשחק איתו בגוף, אלא לייצר הפרדות בין היד שלכם לבין בית החזה, כי אחרת זה לא יהיה אפקטיבי עבור מייצבי השכמות שלנו. יופי. מייצבי השכמות זה גם מייצבי הכתפיים כמובן, כן? זה היינו הך. יופי. פשוט השכמה היא זו שדואגת להניע את הכתף. יופי. מוכנים? אנחנו משנים. כעת היד או בהכתף שק, שזה בימים אלה זה קצת קשה לי להגיד את זה, אבל בכל זאת, הכתף שק. אנחנו עולים למעלה. הדגש הוא על טיפול בגב עכשיו, אוקיי? אז אפשר להניח את היד פה. אם הגומיה שלכם קצרה מדי, אז עדיף שיהיה על הכתף, או פה למעלה. שוב, זה לא שכאן למעלה היד יותר טוב כי זה יותר קשה. זה לא הולך ככה בצורת תרגול שאני מלמדת. כמה שיותר קשה יותר טוב, אלא כמה שיותר מודע וכמה שיותר רותמים את השרירים לטובת התרגול, זה המצב האופטימלי. יופי. עכשיו לאיפה הדגש? תמיד הדגש שלנו יהיה למעלה כדי להרוויח את התרגול של הגב. בואו נעשה עוד אחד וכעת נלפות בפיסוק די רחב את היד עם רוטציה. אז אפשר להתחיל רק את היד, מה שאני רוצה שתשימו לב זה שהכתף רחוקה מהאוזן, והיא הולכת לטווח מאוד ספציפי, הצידה, ואז אפשר כבר להוסיף אותה עם רוטציה. שימו לב שברוטציה זה לא הראש שהולך, אלא זה צלע לאגן, זה בית החזה, כן? ואם אתם מקשיבים לה, באמת עובדים עם האלכסונים של הבטן, שימו לב שזה לא גדול כל כך, אין לכם הרבה טווח תנועה בקיצור. ואנחנו לא מחפשים טווח תנועה, אנחנו מחפשים להרגיש את השרירים, להתמקד בהם. יופי, ולהישאר. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ו1. מצוין. בואו נשחרר, נוציא בגלגול ונעבור לצד שני. להשחיל. בייספס. עכשיו, אתם מחליטים כמה לקפל, כמה עומס לשים על היד. אני לא אוהבת שיש עומס הכי חזק, אלא יותר שטווח, כשעובדים עם גומיה, האיכות שלה זה בעצם להבדיל מברזלים, כשעובדים עם משקולות, זה להרוויח את טווח התנועה שלכל אורכו אפשר לשמור על סוג של מתח. עכשיו, כמה זה נהדר, מכיוון שאז יש לנו לכל אורך התרגול איזשהו עומס. אז בסוף יוצא שזה לא תרגילים קלים, הם מאוד קשים. וטוב שכך, רק אני צריכה שתלמדו להחזיק את כל טווח התנועה הזה בעומס. עכשיו שימו לב, כן? רוטייטור כף, מסובבי השכמה, לשמור את המרפק
בנקודה אחת, כשאתם מבריגים את היד, נכון, יופי, שימו לב שהמרפק בעצם כאילו עובד כנגד היד שנפתחת, וגם להשתדל שהיא תהיה פחות או יותר ב-90 מעלות, פחות או יותר, לא ממש הכרחי, אבל פחות או יותר, כן, ואם עובדים טוב אז ממש מרגישים את זה באזור של הגב, השכמה ולמטה, ובואו נעשה עוד 2 כאלה, 2, בדיוק, יופי, מצוין, אנחנו ממשיכים, הכתף שק או למעלה, תחליטו ותסדרו את הגומיה בהתאמה. עכשיו פה אני לא רוצה שיהיה פיסוק רחב ברגליים, שמרו על עמדה כזו שהיא מתחת לאגן, מכיוון שאני רוצה שכבר תרוויחו גם את המרחיקים כשאתם עובדים, לא שאתם מרגישים את זה, אבל אז אנחנו עובדים גם על המרחיקים. יופי. ללחוץ את הרגל הנגדית, כן? אנחנו הולכים לכיוון ימין, אז כעת את השמאלית לתוך הרצפה, ואז זה עובד על כל האורך של הצד שלנו. יופי. וכמו שאמרתי קודם, הדגש שלנו הוא כלפי מעלה. עוד פעמיים, וזה אחרון. עכשיו כן נעשה פיסוק קטן, ונתחיל קודם כל עם היד. יד בהפרדה, הברכיים קצת רכות, ואנחנו רוצים לדייק את הדקירה של המרפק ללא הרמה של הכתף, אוקיי? אם זה הולך לכם כבר טוב, יחסית, תוסיפו את הרוטציה של הגב עם נשיפה של האוויר החוצה. יופי. מצוין. עוד פעמיים. אנחנו נשארים אחורה ברוטציה 8, 7, 6, 5, קטן, 4, 3, 2 ו1. נהדר, בואו נשחרר. ומה שאנחנו עושים עכשיו זה יורדים אל המזרן. לתרגול על המזרן. תתארגנו בהתאם. זו הזדמנות טובה כבר לקחת איזה שלוק, לשתות משהו, ואנחנו ממשיכים. אז אני רוצה ששוב תשחילו את הגומיה. את הידית בתוך הרגל. שימו את הגומיה, תעבירו אותה בין הרגליים. ונתחיל קודם כל במתיחה יד נגדית לרגל, יד נגדית, כתף רחוקה מאוזן. שמרו על המרובעות של הגב, כלומר היד, כן, אני לא שמה את הידיים פה, כי אז אין לי מרובעות, אני לא בעצם ב6, אלא אני לוקחת את עצמי קדימה למצב של 6 ביד, מתחת לכתף. יופי. ואמתח את היד, זוכרים, לא חזק, יד כמו סכין, כך שהכתף רחוקה מהאוזן. איזה יד? היד הימנית שלכם. יופי. נשאר עם היד במתח, נוסיף את הרגל ונרים לסירוגים. עכשיו, אם הקושי כבר קיים פה ברמה, מה שאתם צריכים לעשות
זה להוריד את הגומייה, לקצר לכם את הטווח, ורק לעבוד על הרמה וההורדה של הרגל עם מתח בגומייה. זה מייצר עבודה בישבן, כמו שאתם מרגישים, בין היתר, בסדר? יופי. אנחנו לא רוצים רק להרוויח את הגב, את הישבן, אלא את כל הגב, אם אפשר. ואנחנו נשארים בניות קטנות. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ו1. להחזיק, להחזיק, להחזיק. עכשיו דמיינו שאתם תולשים את הקצוות, שתי הקצוות של הגומייה. אחד לכיוון אחד ואחד לכיוון אחר. שני. 3, 2, 1. ולאט לאט לשחרר. יופי. קצת לקחת את הישבן אחורה, ימינה ושמאלה, להיכן שעבדתם. אנחנו באים קדימה, וכשהאגן לפנים, כן, שוב, האגן לא נשאר פה, אלא להביא אגן קדימה, מעבר לידיים, אנחנו עושים פוש-אפ, כששימו לב שהמרפקים מוברגים. סך הכל 8. 8. עכשיו, עד איפה אתם יורדים למטה? כל עוד המרפקים הולכים אחורה. 3. 4. 5. יופי. 6, עוד 2, 7 אחרון, 8. נשחיל את הרגל החוצה ונחליף צד. רגל, רגל באמצע, או הגומייה עוברת באמצע, יד נגדית לרגל. אוקיי. לשים לב, האופציה, שימו לב שהיד שלי מתחת לקו הכתף, ואז זה מאפשר את ה-6. אחרת אנחנו פה, ופה זה עושה כאבי ברכיים. לרוב הנשים שעובדות, זה המצב הקבוע מכיוון שהידיים פלג גוף עליון חלש. אז זו הזדמנות בשבילנו לחזק אותו. בואו ננסה. אז אופציה אחת זה לעבוד עם היד. יד. רק יד. להתחיל. אופציה שנייה זה להרים את הרגל ולעבוד רק עם הרגל. בו זמנית אני משתמשת במנוף של היד כדי להגביר לעצמי את המתיחה וגם לעבוד על האלכסונים של הבטן ועל הבריאות של הגב. אבל אם לא, תמיד אני יכולה לשים את היד, גם אם במקרה אתם משתמשים, היד קצרה, הגומייה קצרה קצת, ואם אתם עם טראבנד, אז פחות תעשו רגל, יותר תעשו, שימו את הגומייה מתחת לברך ותעבדו רק עם היד. כן? כך. שימו אותה מתחת לברך ותעבדו כך. יופי. 2, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, להחזיק. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, נהדר.
משקל, אגן קדימה, ופושה. 2, 3, שמרו על מרפקים מוברגים, 4, 5, 6, עוד 2, 7, אחרון, נהדר. אז אנחנו חזרה, יורדים לישיבה, ממשיכים בישיבה. שמים את הגומייה שלנו מתחת לכפות רגליים. עכשיו, מי שיש לו גומייה עגולה, מאוד נזהר, צריך להיות בשימת לב, כי בקלות היא יכולה להתגלגל ולעוף לנו לפרצוף. לכן אני מבקשת אפילו לעבוד עם יד אחת, להיות מאוד בשימת לב לזה שהגומייה יכולה להתגלגל. מי שיש לו רק את הטרבנט, אז אין בעיה, זה לא יקרה. אנחנו עושים half roll back. half roll back. ואם זה בסדר, אנחנו קצת עובדים עם הידיים. מותחים. גב עגול. יופי. עוד פעמיים. אנחנו עולים מימין לשמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, עוד 4, 3, עורף ארוך, 2, ברכיים יחד, אחרון, 1. נהדר. תשאירו את הגומייה תחת רגל אחת, בואו למטה, ואנחנו, כשהראש שלנו על המזרן, מעריכים את הרגל עם התנגדות של הידיים, ולהוציא אוויר. עכשיו אם אתם רוצים עוד עבודה, אתם יכולים לעלות עם פלג הגוף העליון. 8, 7, אם לא, להישאר למעלה. 6, למטה. 3, 2, עוד 1, ו1. יופי. ידיים הצידה. אנחנו מעלים, הידיים מותחות ואנחנו למעלה. 1, 2, 3, 4, 5, ראש למטה, 6, 7, עוד 1, 8, בואו נחליף צד, רגל שנייה, ולהתחיל קודם כל ליישר ולכופף. עכשיו שימו לב, מטייבל טופ, לא לעבור את הטייבל טופ, 90-90, ולהאריך למטה. עכשיו, מי שרוצה מוסיף לו ידיים, זה לא הכרחי בפלג הגוף העליון. אם לא, לשמור את הראש למטה, ותמיד להוציא את האוויר החוצה, בקושי. 6, 7, עוד 1, 8, ידיים, 1, 2, ואופציה, 4, 5, 6, עוד פעמיים, 7 אחרון, 8, מצוין, יופי. להניח את הגומייה על הרגליים, ובואו נעשה קצת
תרגילי בטן שלא קשורים לגומיה בכלל. 10, 9, ניות קטנות, 8, ראש כבד בתוך הידיים. שמור על הרווח בין סנטר לבית חזה. 10, מצד לצד. 10, 9, צד לצד אנחנו רוצים להפעיל את האלכסונים, אבל אין לנו שום מטרה לחבר בין המרפק לברך, אלא המטרה שלנו היא להרגיש את האלכסון של הבטן. כי אין לכם שרירים במרפקים, השרירים ולא בברכיים, השרירים של הבטן נמצאים באזור של האגן עד בית החזה, ואת האזור הזה אנחנו רוצים להפעיל. במיוחד שאנחנו מדברים על קטע בריאותי, אנחנו לא צריכים לעשות את התנועה המקסימלית למאמץ, בטח לא כמו שלימדו אותנו בבית ספר. 6. שוב, 10 קטנטנים. בשיא התנועה, איפה שאתם מרגישים צורף בבטן, שם להתרכז. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ומצד לצד. עכשיו, מי שבבית פעם ראשונה מתרגל איתי, ולמשל עכשיו לא שורף לו בבטן, אני אסביר ברוב המקרים למה זה לא שורף לו. בצורה הכי פשוטה אני אגיד לכם, כי האגן שלכם מגולגל קדימה. כלומר, אתם בטאקינג אנגל. כלומר, הבטן לא עובדת באמת. מה אתם צריכים לעשות? להשתדל את הפיוביק, את עצם הזנב, לשלוח רחוק למטה. עוד סדרה קטנה אחת. אז זה אומר שעצם הזנב שלכם צריכה לגלוש למטה כדי שתרגישו את השורף בבטן. אחרת לעולם לא, שרירי הבטן לא יעבדו, אלא מי שיעבוד זה האגן. 7, 8, 9, 10. יופי, בואו ננסה לשלב קצת את הרגליים. אני מותחת עם הגומיה ומרימה את האגן למעלה. אגן לפתוח, חזרה לרדת. אגן לפתוח, חזרה לרדת. אגן, עכשיו הייתי מאוד שמחה אם תוכלו לגלגל את עמוד השדרה. לגלגל. לגלגל. ויופי. הופ, מעולה. להישאר למעלה, לקצר את הגומיה, להישאר ורק לעבוד החוצה, רק החוצה, כמה שאתם צריכים. גומיה. תרגישו את הצלעות האחוריות שלכם כבדות ולפתוח את הירכיים החוצה. 8, 7, 6, 5, 4, 3, יופי. 2, עכשיו יש בניות קטנות. 10, 9, אנחנו משחקים בין זה לזה, 2 סטים. 5, 6, 7, 8, 9, עוד פעם ירכיים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ישבן. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ובואו נחזיק בהכי שורף, הכי שורף, להחזיק 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ולאט לאט לשחרר. כל הכבוד. דרך הצד, רגע לעלות, יופי. אנחנו עושים קצת מתיחה. מתיחה עם הגומיה.
איפה שנוח לכם, זה פשוט נעים, אבל לא מחייב, פשוט נעים לעבוד עם הגומיה. אנחנו מותחים את בית החזה אלינו. מי שרוצה מכניס מראש את שתי הרגליים. להתארך רחוק החוצה, בית החזה בפשיטה. אתם יכולים לרכך קצת את הברכיים כדי עוד להכניס תנועה, ולעבוד עם המרפקים בעדינות אחורה, כשהידיים מוברגות לתקרה. כמו, תחשבו עכשיו, שאת החלק התחתון של השכמות, את המשולש, כן, את הקודקוד התחתון, אתם רוצים כאילו להפגיש אותו אחורה. יופי, חשוב מאוד לבריאות של הגב שלנו. המודעות הזאת, נשמור את המרפקים מתוחים אחורה, וניקח את הבית חזה קדימה, נרכך את הברכיים, רוצים למתוח את כל פלג הגוף האחורי, כל החלק האחורי של הגוף. בואו נשחרר את הגומיות, נשלב לישיבה מזרחית, ורגע נתארך הצידה, נפתח את בית החזה, ננשום כמה נשימות, נבוא לאט לאט לפנים, ניתן לקודקוד לצנוח. אני רוצה שתרגישו עכשיו את המתיחה בישבנים. אנחנו מותחים את כל החלק האחורי ובעיקר מתמקדים בישבן. אזורים שמאוד חשוב לנו לבריאות התפקודית שלנו, בכל גיל, בכל מצב, גם שיהיו חזקים כתומכים גם תחתון, אבל גם ארוכים עם מתיחות. נרגיש את הצד, בואו חזרה למטה, תנו לגב להיות כבד, גב עגול, כתפיים אם אפשר תרחיקו מהאוזניים. בכל נשיפה תנו לבית החזה לשקוע, תנו למפרקי הירך לשקוע, תנו לגב להיות רפוי. לאט לאט בשאיפה הבאה נעלה חוליה חוליה למעלה, קח אוויר. תודה שהייתם איתי, מקווה שנהניתם ועבדתם טוב, ושיהיה לכם יום מקסים ושקט. להתראות בתרגול הבא שלנו.